סדר יום? אתם שוטר בסדרות? יש לך ימים אני לא עומד בלחץ. בכללים, אתה שואל אותי, אני מתחיל את היום שלי בתשע, בקפה של מזר. משם אני קופץ רגע לרובן למלות איזה טופס של ווינר, ואחר כך צמוד עליו יש את איציק. איציק פלאפל. איזה פלאפל? אלוהים ישמור. סזוקי, עצרי בצד. סזוקי, כן, תעצרי בצד. אני אומר לך, תעצרי בצד. מה קורה? סבבה? תגידי, למה שאני קורא לך סוזוקי, תעצרי בצד, את לא עוצרת בצד? מזדה. כי? זאת מזדה. הבנתי. משנות. מזדה. תכין של האוטו, בבקשה. יואו. מה? כן. תמונה יפה. סי. יום טוב. אימא. אימא. אימא, איציק, אימא. אימא, בטח. מה? כן. הרישיון שלי של הרכב אצלך. יכולה לנסוע, זה בסדר. סבבה, אבל הרישיון, אני